פרק ט"ו. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, דברו אל בני ישראל ואמרתם עליהם, איש איש כי יהיה זב מבשרו, זובו טמאהו, וזאת תהיה טומאתו בזובו, רר בשרו את זובו, או החתים בשרו מזובו, טומאתו היא. כל המשכב אשר ישכב עליו, הזב יטמא, וכל הכלי אשר ישב עליו, יטמא. ואיש אשר ייגע במשכבו, יכבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב. והיושב על הכלי, אשר ישב עליו הזב, יכבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב. והנוגע בבשר הזב, יכבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכי ירוק הזב בטהור, וכיבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכל המרכב אשר ירכב עליו, הזב, יטמא. וכל הנוגע בכל אשר יהיה תחתיו, יטמא עד הערב, והנושא אותם, יכבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכל אשר ייגע בו הזב, וידיו לא שטף במים, וכיבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכלי חרס אשר ייגע בו הזב יישבר, וכל כלי עץ יישטף במים. וכי יטהר הזב מזובו, וספר לו שבעת ימים לטהרתו, וכיבס בגדיו ורחץ בשרו במים חיים, וטהר. וביום השמיני ייקח לו שתי תורים או שני בני יונה, ובא לפני אדוני אל פתח אוהל מועד, ונתנם אל הכהן, ועשה אותם הכהן אחד חטאת, והאחד עולה, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני מזובו. ואיש כי תצא ממנו שכבת זרע, ורחץ במים את כל בשרו, וטמא עד הערב, וכל בגד וכל עור, אשר יהיה עליו שכבת זרע, וכובס במים, וטמא עד הערב. ואישה אשר ישכב איש אותה, שכבת זרע, ורחצו במים, וטמאו עד הערב. ואישה כי תהיה זבה דם, יהיה זובה בבשרה, שבעת ימים תהיה ונדתה, וכל הנוגע בה יטמא עד הערב. וכל אשר תשכב עליו ונדתה יטמא, וכל אשר תשב עליו יטמא. וכל הנוגע במשכבה, יכבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכל הנוגע בכל כלי אשר תשב עליו, יכבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. ואם על המשכב הוא, או על הכלי אשר היא יושבת עליו ונוגעו בו, יטמא עד הערב. ואם שכוב ישכב איש אותה, ותהי נדתה עליו, וטמא שבעת ימים, וכל המשכב אשר ישכב עליו, יטמא. ואישה כי יזוב זוב דמה ימים רבים, בלא עת נדתה, או כי תזוב על נדתה, כל ימי זוב טומאתה, כי מנדתה תהיה טמאה היא. כל המשכב אשר תשכב עליו, כל ימי זובה, כמשכב נדתה יהיה לה, וכל הכלי אשר תשב עליו, טמא יהיה כטומאת נדתה. וכל הנוגע בם יטמא, וכיבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. ואם טהרה מזובה, וספרה לה שבעת ימים, ואחר תטהר. וביום השמיני תיקח לה שתי תורים, או שני בני יונה, והביאה אותם אל הכהן, אל פתח אוהל מועד. ועשה הכהן את האחד חטאת, ואת האחד עולה, וכיפר עליה הכהן לפני אדוני מזוב טומאתה. והזרתם את בני ישראל מטומאתם, ולא ימותו בטומאתם, בטמאם את משכני אשר בתוכם. זאת תורת הזב, ואשר תצא ממנו שכבת זרע לטומאה בה, והדבה בנידתה, והזב את זובו, לזכר ולנקבה, ולאיש אשר ישכב עם טמאה.